גם שלום לכמה אנשים שאיתנו בראש, אליעזר, איש העדות שלנו שילווה אותנו במשך המסע. נמצא איתנו גם איש הביטחון הפולני, כבר הספקתם להכיר אותו, קוראים לו תומאס. ג'ין דוברה. זה הזמן לומר שלום בפולנית. ג'ין דוברה תומאס. ג'ין דוברה תומאס. ישבותים. מה בעצם יש לנו כאן? כ-150,000 יהודים לא שמתו בגטו, אלא מה קרה להם? נרצחו בגטו. לא כי ירו בהם. הם לא מתו מרעב, הם נרצחו ברעב. ותוך כדי הנסיעה עוצרים אותם פולנים, מוציאים את כולם, וכשהם מגלים שהם יהודים הם רוצחים אותם אחד אחד, את 4 היהודים. מתחת לכל הבוקסים. יש לה 3 בנים ששרדו את השואה. סבא של אשתי יוסף וסבא יוסף, כך שמו, ושני אחים, שמואל בצלאל זה האח הבכור, ועוד אח בשם ישראל לורנץ, והיה בן אחד שקראו לו פנחס אליהו על שם סבא שלה, שנהרג בגטו. לא מצאתי את הקבר שלו גם פעם שעברה. פנחס אליהו. את הסיפור אבל באוטובוס נעשה, אבל שיר המעלה. צדנבוים? צדנבוים, כן. זה הבן שלה. פה אבנים גם. נפטר עוד לפני, שנה לפני שהיא נפטרה. 7 בעלי חיים, ככה מסומן על חלק לא קטן מאותם קרונות, 7. הופך להיות למקום שאליו נדחסים 100 יהודים. המקום הזה הוא מקום קבורתם של אלפי יהודים. לי עכשיו חשבתי על שיר, במקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו. אני חושב שזו בקשה, כשדיברנו על אמונה, את הבקשה שכולכם אמרתם, מותר לומר אותה. אנחנו רוצים הקדוש ברוך הוא שתופיע כבר. עוד רוצה להזכיר כאן שילדתי אמרה לי עוד בגטו, אמא, מדוע הלבשת לי את בגדי השבת? הרי ליריות ולמוות מובילים אותנו. וכשעמדנו ליד הבור אמרה, מדוע עומדים אנו מורחקים, הבה נברח. וצרים אחדים ניסו וביקשו לברוח, אך לא הצליחו להתרחק, אף לא צעד אחד. בו במקום ירו בהם והרגום. יש דברים שאסור לראות, שמור לעולם ילד, כי אנחנו לא מצליחים. מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה נשמות 6 מיליוני היהודים חללי השואה באירופה. מסביב איך הכל פה ירוק והיה לפי מה שמשערים, פה נמצאים תאי הגזים, מכניסים אותם, סוגרים, מחברים את המנוע, מפעילים אחרי 15 דקות, הם משולבים, זרועות, ידיים, ראשים, צריך לברור אותם.
סגנון עולם הישיבה ברמה הטכנית, הוא עושה את המהפכה. הרב מאיר שפירא אנחנו קוראים למחנה הזה מחנה של כאוס. כאוס פירושו של דבר חוסר היגיון, שרירותיות, בלגן שאנחנו לא תמיד יכולים להסביר אותו. למשל, המחקר עדיין חוקר, וחשוב לי לומר את זה בהקדמה, 4 פעמים המחקר של המקום הזה משנה את דעתו לגבי הסיפור של המקום הזה. הבאים למחנה מיידנק, תרגישו בבית, המקום הזה שייך לכם. הוא נבנה בשבילכם, הוא מיועד בשבילכם, אנשים חשבו רק עליכם כשהקימו את המקום הזה. ככה העדים והניצולים קוראים לזה, כי כשהיה פה חורף והשלג היה פה לבן לגמרי, כתמי אדם, בעיקר השושנים רבים. אני רואה אותך ואני יודע שאח שלי מת. והוא שואל אותו, איך אתה יודע? הוא אומר, אתה פשוט נמצא עם המספר של אחי הגדול. ואז הוא מבין שאח שלו נפטר. אין תשובה. זה היה החבר'ה שמוגם בה. ובאמת אין תשובה. מקום עוון להסיר כל איש מה ורדמה עיני ריב ריבי שני בי שמייני סלחתי אני גם רוצה רגע לחליים. אבי בניי מרחוק. אבי בניי מרחוק. אז אם כבר
הסבא שלי, לפחות שיהיה זה. יש לך עוד בחדר. אבל נראה לכם לדעת משתמשים בזה. המורח אותו. הרב, אני מרגיש כאילו אני לא מקושר. אז בוא אני קורא. נשמע שאתם... וואו, זה לא כיף. נשמע שאתם חווים טלטלות וחוויות משמעותיות. היום בבוקר התעוררנו, רובנו לפחות. חלקנו. חלקנו, כל החבר'ה שפה התעוררו אתמול בבוקר. נכון, בהחלט, כולם התעוררו. אני הגעתי אפילו לפני סוף התפילה. וואו. בלובלין. גם אני גם לפני סוף התפילה, הייתי בדיוק בקדיש דרבנן. בלובלין. הסבל היום הוא לא כל אחד מסתכל מותר. בלובלין. שבת נשלים, קרוב לך, יש עוד. פה פשוט לא נעים לי לפתוח, אני לא רוצה ללכלך את השטיח. אבל... יש שטיח ספייר על הקיר. כן, לא מה, זה כאילו חדר אקוסטי? מה זה כל השטיחים האלה על הקירות? יפה שאנחנו לא נשבור את זה. אתה יודע שאתה מאוד לא אוהב יופי, אבל זה יפה. בקיצור זהו, ואז הגענו לזשוב, שכמו שחלקנו כבר קרא בוויקיפדיה, זשוב נקראת בפי היהודים ריישה. והיה פה גט. לבחור מילה ממה שאני הולך להגיד פה עכשיו. לקרוא, יש לכם מילים שבעצם מבטאים רגשות. ושרתם את השיר. אני אומר שרתם, כן לא שרתי. גם כי הלך בגיא צל מוות. ופשוט כעסתי לכם שאתם שרים דבר כזה שם. כאילו... בגלל מה? כי יש אנשים שגם כן נכנסו לשם, ומן הסתם אמרו גם כי הלך בגיא צל מוות לא יראה כי אתה עמדי. והוא לא בדיוק היה שם. שנאה? כשהגענו, שנאה זה לגבי מידניק והפרות הגזים יותר במשרפות, בגלל להרוג בן אדם זה דבר אחד, כאילו בסדר, זה לא בסדר באיזושהי צורה, אבל תמיד הרגו בני אדם, תמיד היו מלחמות, גם לא מלחמות כאלה, אבל תמיד הרגו בני אדם וזה. אבל לראות שורפים גופות ואז לראות הר האפר, זה פשוט... בחיים לא הרגשתי שנאה כזאת כלפי... יש משהו מאוד מתיש, זה לא פעם ראשונה שלי ולא שנייה במיידנק, וזה כל פעם מחדש, אתה סוחט את עצמך. זה זעזוע מהתאי גזים כעס ושנאה, אבל לא כלפי הנאצים, יותר כאילו כלפי הפולנים, שכשעברנו ליד הפולנים, שכאילו ממש כאילו להתעצבן, כאילו ממש כאילו, לא יודע, איכשהו כאילו לפרוק את זה עליהם, שהם ככה כאילו סתם נתנו לזה לעבור, ועכשיו הם כאילו באים טוב, עוד מוזיאון. הם באו והם היו כאילו עם הפלאפונים, הקשיבו למדריך מוזיקה. כן, כאילו משהו כאילו יופי, עוד ביקור במוזיאון. כל הכבוד לכל אלה שיצאו לריצת פוקר היום. כולל גלעד! אני יצאתי פה. כן! שם שומעים. מה שלומכם? כל טוב, האמת שלא ממש פרקשתי, אבל זה נשמע שטוב, מישהו יכול לספר לי ככה מה שלומכם? הכל טוב. הכל טוב, אתם צריכים כולם לצעוק ביחד כי אולי ישמע. אין אלפולין! אין אלפולין! הכל טוב! יאללה בלגן! הכל טוב ואין אלפולין, משהו. מזל שאתם אתכם לשם. חבר'ה, נשאר שלום חמה ותמשיכו שיהיה לכם טוב. שבת שלום! שהשבת תהיה טובה. רבה רב צבי! אמורה להיות ממש שיא גדול. חבר'ה, בשלוש אומרים שבת שלום. 3, 4 ו... שבת שלום! שבת שלום ומבורך. להתראות. אנחנו נמצאים עכשיו ביער שנקרא דליטובסקה גורה. ב-15 ביולי 42 מביאים לפה 8,000 מיהודי טרנוב. לא רק הילדים נמצאים פה, אלא כל חסרי הישע. אבל לוקחים את אותם 800 ילדים, מכניסים אותם לתוך שקים ולא יורים בהם, אלא עם כתות, הרובים,
פשוט מרסקים את הגולגולת. שקים, כשאתם תגיעו לשם אתם תוכלו לקרוא ביידיש שכאן טמונים 800 קפלח. ילדים. לא, קינדרלך זה ילדים. מה זה קינדרלך זה ילדים, קפלח זה ראש, קפ. זה הראשים המבוצצים של אותם ילדים שנקברו פה. חבר'ה, זה לא התפילה בבוקר לקטע עם איזה תפילין שרק כשאנחנו רואים בדיוק אז מוציאים, בסדר? להוציא עכשיו את הדרכונים, אני לא רוצה את הזמן שלכם ושלי, תודה. אז סבא, רבא שלי, קיצור, הוא מצא את עצמו בסוביבור, לא במחנה, בעיירה של סוביבור. אבא שלו אמר לו את הסיפור על זה שהוא נהרג על ידי גרמני באמצע הרחוב, באחד מהרחובות שלו. שפכי כמים כמיים ליבך נויכך בנבי אשר ושפכי כמים כמיים ליבך נויכך בנבי אשר. אנחנו נמצאים בסוף של הסוף של הסוף. אם הסוף הוא השואה, ואם הסוף של הסוף הוא אושוויץ, ואם הסוף של הסוף של הסוף של אושוויץ זאת התאי גזים והמשרפה, אז תוסיפו עוד סוף אחד, כאן יפזרו את האפר. את החיים לקחו לך מלחמות קדושות מלאכים בכו לך בעיניים יבשות לרב ציר, הרב ציר מאוד קשור לרב שי פירון. זה פשוט נכנס לתוך זה. הוא ביקש טובה להעביר לכם צ'ופרים, אז הנה אנחנו מעבירים לכם את הצ'ופרים. מי הביא לנו? דרישת שלום חמה ואוהבת בארצנו הקדושה, מחכה לכם הרב צבי. איתי מכל המסע הזה את האחדות שראיתי. ראיתי גם שהיה קשה מאוד, ראיתי את עם ישראל מיוחד בקצת שהיה. הרבה מפלצות עשו את זה. אנשים עשו את זה. וכן, כאילו אנחנו צריכים לקבל את זה שאומנם השואה השמידה שליש מהעם שלנו, אבל היא השמידה גם הרבה מאוד מהתמימות ומהרעיון הכי בסיסי של האדם שהוא אנושי. קריאת שמות, הרגשתי שהדמעות כבר בחון כל לי בגרון, אבל לא הצלחתי להוציא דבר בצד. כשאנשים פשוט יקראו משפחות שלמות שהלכו לעזאזל פשוט, הלכו לעזאזל. שקראו פה בן משה, בן משה, בן משה, בן משה, ועוד בנים בשביל... זה הרגע. מנסה להיות פחות תמים עם עם בני אדם. בני אדם מאוד אכזבו אותי במסע הזה. יש בבית מי שברך שיהודי גרמניה בתרצ"ד, סליחה, לא, כן, בתרצ"ד, אחרי שהיטלר בשלטון, מברכים אותו כל שבת בבית הכנסת. אין כמונו, אנחנו גם ב-1934 עדיין מתפללים כל שבת לשלומו של היטלר. והוא מכותב מי שברך מיוחד, לשומר פיו ולשונו מלדבר בשעת התפילה. ומי שלא ידבר בתפילה, הוא נותן לו שמה מי שברך חבל לכם על הזמן.
מלחמת העולם השנייה וכשנה וחצי לאחר שחרור פולין. ילד בן 9 שנעלם ליומיים סיפר בתחנת המשטרה המקומית שיהודים החזיקו אותו בבית הוועד היהודי של העיר. לדבריו הוא ראה יהודים שהרגו ילד נוצרי. השערת השוטרים הייתה שנאסר רצח פולחני של ילדים על ידי יהודים. כעבור שעה פשטו השמועות ברחבי העיר. ב-11 בבוקר התאספו ברחוב פלנטי, בבית מספר 7, כמה מאות אנשים צועקים סיסמאות כמו מוות ליהודים, מוות לרוצחי ילדינו. אנו נסיים את מלאכתו של היטלר. בפוגרום נרצחו 42 נפש ונפצעו 50 יהודים. שיר המעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מימה עושה שמיים וארץ, אל ינום שומרך, הנה לא ינום מעתה